טוב, אז בוקסרים זה עכשיו שורטס. הטעימה של הפיצה. יאללה, בואו נחזור. תירשמו לערוץ ולכו לחלק הראשון השני. ואנחנו נחזור לכם. יאללה, ביי. פיצה. טוב חברים, חותכים. כן. נחזור לכם. שהפיצה כבר בצלחות שלנו. הפיצה חתוכה. הפיצה. יואב והקרחים. פטריות. אני לקחתי עם תירס. יאללה, יואב יתחיל בלטום את הפטריות. אוכל לנו כאן. וואו. חם. חם. אבל טעים. חם זה טוב. אבל טעים. וכמה מתוך 10? 9.5. כמו העוגיות. סבבה, עכשיו יואב יצלם, ואני איתה. זה לא יהיה שורטס בסוף. כן, זה לא יהיה. זה ארוך מדי. תעבור תואמת. חם. כמה מ10? 9.5. טוב, אז מקווים שנהנתם. ועל הסרטון הבא, יאללה ביי.